קורה חברים? מה נשמע? הכל טוב? אני ממש מקווה שכן. אני התחלתי ולוג חדש, אתמול לא סיימתי את הוולוג וישר אנחנו קופצים להיום. קצת שכחתי מהוולוג אתמול בגלל כל הסידורים והכל, ונפגשתי עם תאיר ועברנו על כל הדברים וסידרנו גם את המזוודה שלה. אני פה בהכנות די אחרונות של המזוודה, כבר סידרתי את כל הדברים, אחר כך אני אצלם לכם סרטון ברגוע ויפה מה סידרתי, מה לקחתי וכל הדברים האחרים. עשיתי לי בדיוק רשימה של דברים שאני כן צריכה לקנות, משחת שיניים, שפו ומרכך, קרם הגנה, סכין גילוח, מגבונים, מסיר איפור ודברים כאלה, ויש לי פה עוד רשימה ענקית של כל הדברים שאני צריכה לקחת. אז באמת רוב הדברים כן הרזתי, והיה לי בוקר שוב משוגע כאילו מבחינת ללכת ולדאוג לכל הדברים הקטנים. באמת אני אכין פסטה כי מתי ארבעה, ואמרתי לה שכזה נהיה ביחד ונכין פסטה ביחד. לא, אני אכין לפסטה. כזה כן, ננצל את הזמן כזה ביחד, כי אני לא הולכת לראות אותה חודש בשבוע, ואני נראה לי בחיים לא נפרדתי ממנה לכל כך הרבה זמן. אחרי הרבה זמן זה היה בטירונות, שזה היה שבועיים שבדיוק סגרתי והכל, יותר מזה לא. אז כן, אני אמשיך לי לארוז ואתם תהיו פה איתי, ואז נלך להכין. טוב? כן. ראיתי את התיק החמוד הזה שהוא קצת יותר הודו מאשר תאילנד, אבל נראה לי הוא מושלם, אז אני אקח אותו. ואם אנחנו כבר פה, אז יש את כל המשקפיים של אמא. בוא נמדוד ונראה אולי משהו מצא חן בעיניי, למרות אני די שונאת משקפי שמש, אני לא משתדרת איתם. אלה יפות, בוא נראה. לא, זה ענקי לי מדי. אלה משקפי שמש פשוט לא מחמיאים לי. מה? אלה חמודות. הלוואי שהם יפות עליי. אומייגוד, זה נראה פשוט נורא ואיום. טוב, קלטתי הרגע שהשעה כמעט 2 ואמור לעלות סרטון חדש, אבל עדיין לא עשיתי לו את התמונת קאבר, אז בואו תראו איך אני עושה כבר תמונת קאבר לערוץ שלי. ראה לכם את סודותיי. זה סרט שראיתי אתמול, סוגרת אותו. עכשיו, אני באה לתוכנת עריכה ואני נכנסת לסרטון עצמו. כן, והסרטון היום הוא עם שי מיקה. אז בואו נראה שנייה, נגדיל את זה, נגדיל עד הסוף. ופשוט אני אתחיל להריץ, ואני אתחיל לראות מה מוצא חן בעיניי. אוי, זה חמוד, דקה. יאה, זה ממש מתוק. אז אני אלחץ פה כדי לצלם את המסך, לוחצת מיליון פעם, ועכשיו אני אלחץ פה על הפוטושופ שיפתח לי את התוכנת פוטושופ שלי. אני אדביק בקונטרול V את התמונה החדשה שצילמתי את המסך. אסמן את כל התמונה בקונטרול A. יעשה פה סטרוק, שזה, אני לא יודעת אם ככה אומרים, אבל זה מסגרת, אני עושה על 30 פיקסלים, ופיקס, יס, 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 נותן לזה שם, אוקיי, ובואו נעלה את הסרטון. וזהו, סרטון חדש עלה, אתם מוזמנים לכנס או לצפות, גם אם אתם לא צפיתם בו עדיין, כנסו ותצפו. אז באמת עשיתי סרטון עם שי מיקה, ואנחנו דיברנו על מחזור וכל מה שקשור לדברים האלה, אז אתם מוזמנים להיכנס לסרטון ולצפות. היה לי כל כך כיף לצלם איתה, היא כזאת מצחיקה וחמודה וזורמת, וכאילו היא מותק. אולי גם נראה אותה בתאילנד, כי עכשיו בתאילנד, אולי בפול מון אני אראה אותה. וזהו, קיצר, יאללה, בואו נלך להכין פסטה. הנה הפסטה שאני הכנתי לנו, זה נראה טעים, דלישוס. ברוך אתה, אמן. נחמד. ועכשיו אני במטרה מצלמות לכם סרטון שגם יעלה בתקופה שאני לא אהיה פה בתאילנד. אז אנחנו עכשיו שמנו את הקרניים ואנחנו מחכות שהמחשב יעביר את כל הדברים ונתחיל לצלם. מתרגשת אורי? להתשתעשע עם הפנים שלי? 3, 2, 1 נעשה? לא. עברנו את השלב הזה? בזמן. זהו, סיימנו מגבות? כן. אוקיי, כן, תראו איזה פליק, און פליק. ובזמן הזה היד השלישית שלי פה מבבלגת, ובואו נראה איך אנחנו עושות ריסים. אוקיי, אז לתוצאה הסופית, ככה אני נראית. תודו שהייתם רוצים לראות כמוני, תודו. תודו.
נראית כאילו זה מצפלצת תקפה אותי מדר. תראי, זה נראה נורא. אז השעה עכשיו 6 בערב ואני יושבת פה לערוך 2 סרטונים. את האמת שעם הבלוג הזה זה 3 סרטונים, אחד אני כבר ערכתי והוא כמעט מוכן, זה הסרטון שצילמתי אתמול, ואני אמורה לערוך עוד 2 בנוסף. אני ממש ממש מקווה שאני אספיק הכל. בכל מקרה, עכשיו הלכתי לדודה שלי והיא נתנה לי דקה, אני יוציא פה מהג'קט שלי. היא אישה מאמינה והכל, והיא נתנה לי פשוט תהילים שאני אקח איתי ומין שטר שהיא אמרה שהרבי מאומן חתם עליו, משהו כזה. היא אמרה לי לשמור את זה טוב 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 טוב, אז אני צריכה לחשוב איפה אני שמה את זה שזה לא יאבד, כי אם כן זה יהיה ממש לא נעים. אבל כן, וממש ממש תודה, ולא נראה לי שהיא צופה בסרטונים שלי, אבל תודה תודה. זהו, בדיוק דיברתי עם תאיר ואנחנו שתינו נורא נורא מתרגשות לגבי מחר, כי מחר אומרים מחר. וזהו, אני לא יודעת מה עוד להגיד לכם. אני פה עם הפרוכי שלי ואנחנו בדיוק עורכות את הסרטון שצילמנו לכם היום ביחד, ואני פשוט לא יודעת מה אני אעשה בלעדי החודש. אני לא יודעת מי יחבק אותי ככה. אם תלכי, מי יחבק אותי ככה? מי יקרא לי בסוף היום? מי יחבק שיגיע? לא, מי יחבק וירגיע? רק אתה יודע. רק אתה יודע, נשמה שלי. טוב, אז לי יש עוד מלא מלא לערוך ומטר פה איתי, ואנחנו רואות וצוחקות פה כל מה שקרה. אז נראה לי שפה אני אסיים את הבלוג של היום, ואני אגיד לכם ביי ולילה טוב, ותודה שנשארתם לצפות עד כאן, ונתראה בבלוג הבא או בסרטון הבא. ביי!